כל חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש בערוץ שלי. בסרטון של היום אני הולך בעצם לעשות משהו שלא עשיתי, אני מקווה מאוד שתאהבו את זה. אני הולך לדרג את כל השחקנים שאי פעם סיקרתי. אני אשאיר לכם קישור לטירליסט. מה שאני רוצה ממכם, אחרי שתראו את הסרטון הזה, אני מקווה שתראו אותו עד הסוף, זה שתלכו ללינק שאני אשאיר פה, תדרגו בעצמכם את מה שאני סיקרתי, תצלמו לאינסטגרם, תתייגו אותי, זה נראה לי יהיה מגניב. ומקווה מאוד שתאהבו את הסרטון הזה, אני אתן פה דעה אמיתית על כל שחקן שבעצם דירגתי אותו לעומק. מקווה מאוד שתאהבו את התוכן הזה. לפני שמתחילים, תנו בלייק, תירשמו לערוץ, מי שהגיע עד לפה ועדיין לא רשום לערוץ, זה ממש ממש עוזר, תנו לייק, בואו נגיע בסרטון הזה ל-2500 לייקים. התוכן הזה של טירליסטים זה משהו שאני ממש ממש אוהב, תנו לי כל רעיון אפשרי שאתם רוצים לטירליסט, לפחות פעם בשבוע אני רוצה לעשות משהו בסגנון הזה, זה נראה לי מגניב. ויאללה חברים, בואו נתחיל. כמובן שאני אומר שוב, אני אשאיר קישור לטירליסט הזה, זה השחקנים שרק אני דירגתי, כל הסרטונים שעלו בערוץ, ובואו נתחיל וניתן דעה על כולם. אז הראשון זה קיאליני. קיאליני אני אשים אותו במאכזב, שהוצאתי אותו היה שחקן טוב, אבל זה שחקנים שלא מחזיקים להרבה זמן, הוא ממש ממש זול, שזה יתרון. חיסרון זה שהוא לא מספיק טוב, הוא היה טוב לזמן מסוים, הוא טוב למשהו כמו שלושה שבועות, שבועיים באותה תקופה שדירקתי, שעשיתי עליו את הסרטון בעצם, והוא לא מספיק טוב לאורך זמן, ובגלל זה הוא לא יהיה טוב או טוב מאוד אפילו, כי הוא לא שם. כל הרמות שכתוב לכם פה בצד שמאל, הכי טוב שיש זה אומר שזה קלף שיחזיק עד הסוף. מעולה זה קלף שהוא ממש טוב, אבל יש טובים ממנו. טוב מאוד זה קלף שהוא, כמובן, הוא טוב מאוד, אבל יש פה יותר טובים ממנו, שזה כאלה ש... הם שחקנים 4-4 שמצוינים, אבל יש להם את החסרונות האחרים של מחיר ודברים כאלה. טוב זה שחקן שהוא סבבה בהתאם למחיר שלו ושאר הדברים, ומאכזב זה מישהו שאו שהוא עולה הרבה והוא לא שווה את הסכום, או שהוא פשוט לא טוב, או שאני התאכזבתי מהחוויה שלו. זה כל אחד מהדברים האלה, ומקווה מאוד שהבנתם את זה. ובואו נמשיך. עכשיו, אלפונסו דייביס, קלף עד עכשיו שהוא לא מפסיק להשתדרג, זה קלף מעולה. הוא לא הכי טוב שיש, מכיוון שיש לו את הקלף טוטי. הטוטי יהיה בהכי טוב שיש, אבל זה קלף מעולה, זה מאוד מאוד שימושי, מאוד שמיש, קלף ממש ממש טוב, נהניתי ממנו מהיום הראשון שסיקרתי אותו שהוא עלה מיליון, לעכשיו, המחיר שלו בירידה, בעלייה, כל מיני משתנה, ביירן עכשיו אפו, אז המחיר שלו לא יעלה יותר, כי הקלף עצמו לא ישתפר יותר, אז הוא כנראה יישאר במחיר שהוא נשאר עכשיו, וזה קלף ממש ממש טוב, יכול לשחק עד הסוף, אבל פשוט יש לו גרסה אחת יותר טובה, וזה הכל. עכשיו הקלף הבא שלנו זה פליקס. פליקס אני אשים אותו במעולה, יהיה הרבה אנשים שישימו אותו נראה לי בטוב מאוד, ואני אסביר למה הוא במעולה אצלי. קודם כל הוא עלה לי משהו בסביבות ה-80,000, וזה קלף של 500,000 באותו תקופה. הוא יצא בסביבות נובמבר אני חושב, נובמבר, דצמבר, וזה קלף שעד עכשיו יש הרבה מאוד אנשים ש... משחקים איתו, הוא טוב מאוד תקציבית, יש לו לינקים טובים, רק מי ששיחק איתו בעצם מבין כמה הקלף הזה טוב. זה גם לא קלף שממהרים לשחרר ב-SBC של קלפים אחרים וטובים יותר, זה SBC שהיה מאוד מאוד מומלץ וטוב, ואני באמת מאמין שזה קלף ממש ממש טוב. אתם יודעים, אני גם הולך פה בהתאם לתקציבים שלכם, לא בהכרח עכשיו מישהו עם קבוצה מושלמת מושלמת, אבל אני חושב שזה קלף ממש ממש טוב. עוד פעם, אני היה לי איתו חוויה מאוד מאוד חיובית השנה, אז אני לא יודע כמה אני הכי אובייקטיבי על הקלף הזה, אבל אני אישית נהניתי ממנו מאוד, זאת הרמה ששמתי. שחקן הבא שלנו זה יהיה קוואדרדו, קוואדרדו רמה אחת פחות, קוואדרדו יהיה בטוב מאוד, מהסיבה הפשוטה, יש לו קלף אחד יותר טוב מהקלף הזה של הרול ברקר, קלף ממש טוב, שעכשיו לדעתי לא מספיק טוב, יש קלפים יותר טובים, הקלף הכתום שלו, עוד מילא, אפשר עוד לאכול אותו שהוא טיפה יותר טוב מזה, אבל זה קלף טוב מאוד, לא גרוע, לא מעולה עכשיו, אבל הוא קלף טוב מאוד, קלף שסותם חורים, לינקים לרונלדו זול, זהו, בואו לקלף הבא. כמובן שכל התמנלים פה זה של איתמר, חוץ מאחד שלא מצאתי אצלי בשב, אז שימו לב לרמה, גאון, אני יודע שיש כמה שמוסתרים וזה, אבל אני אמור לזהות עם את כולם, ואם אני לא אזהה אני פשוט... אין דבר כזה, אני אמור לזהות את זה. הקלף הבא זה אריאן רובן. רובן יהיה בקלף, אני אשים אותו בטוב, ואני אסביר. הוא יצא, הוא היה ממש טוב, ובדרך כלל הם אוהבים לעשות את זה עם גרסאות כאלה, שקלף עצמו יוצא, ויש עליו הייפ מסוים, הוא 5 סקיל, שזה מאוד מאוד שימושי, הוא לינק טוב לקליבר, וחבל, חבל שלא סיכרתי אותו, כי קליבר למשל זה קלף בהכי טוב שיש. ורובן היה טוב לתקופה מסוימת, משהו כמו חודש, חודש וחצי גג,
ואז לאט לאט כבר יצאו עוד ועוד קלפים כבר יותר טובים ממנו, והוא איבד את ה... איבד את מה שיש לו. אני לא חושב שהרבה אנשים עכשיו משחקים קלף של רובן. הוא בסך הכל טוב, זה לא קלף עכשיו מאכזב, לא התאכזבתי כי הוא לא עלה לי הרבה. הוא היה לי טוב לאותו תקופה, זמן של איזה חודש, ויאללה, הלאה. הקלף הבא שלנו זה יהיה אופומיקאנו. אופומיקאנו יהיה במאכזב, גם ניסיתי את הגרסה האחרונה שלו, לא התחברתי לקלף בכלל, בשום צורה. כמו שאמרתי בסרטון, לא אהבתי את האקסלריישן שלו, לא אהבתי את איך שהוא זז, הטאקלים לא היו בזמן. לא התחברתי, זכותי, גם היה מאוד יקר באותו זמן שהבאתי אותו. לא התחברתי פשוט. טוב, הקלף הבא שלנו זה יהיה מנה פריז. אוברול של הכל כולל הכל, כן. מנה פריז קלף מעולה. לא יכול להיות בהכי טוב שיש בגלל הקטע של הסקיל ודברים כאלה. גם בגלל המחיר שלו, אני חושב שבאותו תקופה אתה מוציא על מנה, אני זוכר שקניתי אותו באיזה 1.8. לא שווה את הסכום הזה. כללי, שחקני אגף לא יותר מ-800-900 מיליון גג. עושים על שחקן אגף בתקציב גדול. בתקציב קטן אפילו הייתי אומר לכם 400 אלף גג, והוא היה מאוד מאוד יקר. קלף ממש טוב, בחוד אני השנה חושב שהמשחק עובד מאוד על קטע של 5 סקיל, שנה שעבר הוא עבד על 5 וויקפוט, השנה על 5 סקיל. מאני קלף מצוין, נהניתי ממנו מאוד, הסיקור גם עצמו היה טוב מאוד, אני בא מהסיקור הזה. ויהו, בוא נבוא לשחקן הבא. השחקן הבא שלנו יהיה דמבלה. דמבלה אני מתלבט על טוב מאוד למעולה, אני אשים אותו... לא, אם פליפ שם אז גם דמבלה שם, דמבלה... לא, אני לא אהבתי דמבלה, אני אגיד את הדעה שלי, האמת, אני לא אהבתי על דמבלה, על הגרסה הזאת, לא יודע, משהו במאנה טיפה יותר רוצח ממנו, אני יודע שזה כאילו סותר את עצמי שהוא עם 5 סקיל והוא לא וזה וזה וזה, משהו בדמבלה, לא יודע, לא אהבתי, לא מספיק טוב מול השאר כמו פליקס נגיד, לא מספיק מהיר כמו מאנה, לא מספיק פיזי כמו מאנה, לצורך העניין שאני משווה שחקנים שסיקרתי, שמתי אותו בהתקפה, לא אהבתי את הדריבל שלו לעומת פליקס, לא יודע, משהו שם, לא התחברתי. זה שלי לגמרי, לא התחברתי, וזה בסופו של דבר סיקור שלי, דעות שלי, ובגלל זה אמרתי לכם שאתם תעשו, מקווה שתעשו את זה גם ותתנו את הדעה שלכם. השחקן הבא שלנו בסוף סוף אחד שהולך להיות בהכי טוב שיש, זה הולך להיות זכריה. דני זכריה זה הבלם, לא יודע אם עכשיו, אבל הוא היה לפחות לאיזה 3-4 חודשים. הבלם הכי טוב במשחק, לדעתי, בלי קטע של הגבלות וכאלה להפלות וכל הדברים האלה, אבל ביחס ל-200,000 שהוא עולה, הכי טוב שיש, זה קלף של מיליון לפחות, מיליון וחצי, קלף מדהים, שמתקל בזמן, אין לי מה להגיד על הקלף הזה, קלף ממש ממש טוב, שימושי מאוד, אפשר לשלב אותו, לא עכשיו סוף העולם, במיוחד שיצא את הקלף של אמבאבו, שלא סיכרתי אותו, אבל הוא גם, אם הוא היה שם, הוא היה כנראה בלבל הזה שם. קלף מדהים, ומי שאין לו אותו, עכשיו עוד יש תחלופות, אבל היה תקופה שמי שלא היה לו אותו, זה היה כאילו ממש לא מבין למה אין לך אותו. זהו, קלף מדהים. בואו נעבור לקלף הבא. הקלף הבא זה לאוטרו פריז. לאוטרו יהיה פחות מדמבלה ופחות מקוודרדו, נכון? זה יהיה קלף טוב. סמאלי. סיומת טובה, חוץ מהסיומת, שום דבר אחר, המהירות שם זה שקר אחד גדול, לא נהניתי מהמהירות יותר מדי. קלף עצמו זה קלף סבבה, הוא גם לא היה כזה יקר, לא היה כזה זול שזה משקל, בגלל זה אני לא אשים אותו במאכזב. אני זוכר ששילמתי עליו משהו כמו 200,000 נראה לי, 250 גג, שזה באמת לא כזה הרבה. לא יודע, אני ציפיתי טיפה ליותר מהקלף הזה שלו, ביחס ל-91 פייס שיש שם, אם אני לא טועה שזה המספר. זה לא הרגיש לי ככה, זהו, זאת הדעה שלי, זו הייתה החוויה שלי מהסיקור איתו. ובואו נעבור לבן אדם הבא. הבן אדם הבא, השחקן הבא, זה הולך להיות רונלדו טוטי, וזה רונלדו טוטי, מאוד מאוד פשוט, זה הקלף הכי טוב במשחק. לא חושב שאני צריך יותר מדי מה להרחיב, איתו זה גם לא עניין של כמה הוא עולה ומה הוא עולה, כי מה שהוא נותן ומה שאתה מקבל, מה שאתה רוצה ממנו זה אתה מקבל את זה. קלף מדהים, ההבדל בינו לשאר הגרסאות של רונלדו זה פשוט המהירות לא נורמלית וגם אפילו בוסט קטן בסיומת. קלף מדהים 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 מדהים, שנהניתי מהחוויה שלי איתו מאוד, וככל הנראה שכל הקלפי טוטי פרט למסי יהיו ברמה הזאת שם. זהו, פשוט קלף מדהים, אין לי יותר מדי מה להרחיב. השחקן הבא שלנו זה ברונו טוטי, וגם ברונו מצטרף למקום הזה של הכי טוב שיש. כמובן עוד פעם אני מזכיר, זה מהסיקור שלי עם הדעה שלי איתם, ואתם יכולים בכיף, אני אשים לכם את הטבלה שוב פעם, הכינו לכם את הדעה שלכם על הקלפים האלה, אני אשמח מאוד. אני חושב שברונו טוטי זה הקשר ההתקפי, כאילו CDM במערך של שתי קשרי אמצע, זה השחקן הכי טוב במשחק.
נותן לך משהו שאף אחד לא נותן, אין את זה לא לחולית, לא לוויירה, לא לרנטו סנצ'ז, לא לאף אחד אחר. המשחק טיפה עם העדכונים האחרונים התאזן לזה לרמה שלא כל כך צריך את מה שברונו נותן, זה יותר הולך לכיוון של רנטו החדש וויירה נגיד, לפני הטוצים, או רנטו החדש וחולית, או סגנונות כאלה, אבל גם ויירה ו... אבל גם רנטו, ברונו ודברים כאלה זה ממש ממש מתאים וטוב. אז הטוטי בכלל, קלף מדהים, נהניתי מאוד לשחק איתו התקפי ברמה מטורפת, סיומת יותר טובה לצורך העניין משל אמבפה רגיל, לפי דעתי. אפילו אמבפה רול ברייקר, יש מצב שברונו הזה עם סיומת הרבה יותר טובה משלו. וזהו, בואו נעבור לשחקן הבא. השחקן הבא שלנו הולך להיות ואן דייק, ואן דייק גם פה, כמובן, הבלם הכי טוב במשחק. כל מי שיהיה בהפלה, בן, ככל הנראה ישתמש בוואן דייק. אני מאוד אתפלא אם לא. הבדל בין ואן דייק הזה לוואן דייק הרגיל, שהוא לא היה שימושי ולא היה במטה, וכי הוא לא היה מהיר. וואן דייק הזה מהיר. ואן דייק הזה מהיר, ואן דייק הזה טוב. אתם יודעים מה אני מהיר? לא, אתם יודעים מה? אני אגיד לכם למה... לא, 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 אני אוריד אותו אחד לפה. ואני אסביר למה. ספציפית אצל ואן דייק, והשנה במיוחד בשחקני הגנה, טוב גם שאני מבסוט על עצמי ששינים את הדעה, השחקן הגנה לא הייתי שם הרבה כסף. רק השנה מתוכנת על שחקני התקפה, כל הכסף שלך זרוק בהתקפה, ובהגנה אפשר לעדן את זה, ולא הייתי שם את הסכום הזה שוואן דייק עולה, וזאת הסיבה היחידה שהוא במעולה ולא בהכי טוב שיש, כי ביחס למה שהוא עולה, אפשר להביא כמה בלמים אחרים שיעשו עבודה לא פחות טובה ממנו, לדוגמה ריס ג'יימס, לדוגמה ווקר אין פורם, וכל מיני דוגמאות כאלה, בנדר החדש, אמבאבו, ולא חסר עוד דוגמאות, שיתנו עבודה לא פחות טובה ממנו, ומצד שני, קלף כמו רונלדו טוטי, אמבאפה טוטי, כל מיני גרסאות כאלה של שחקני התקפה, אין להם תחליף. אין להם תחליף לשחקני התקפה האלה, זה לא שאתה אומר, אוקיי, אני יכול לשים במקום אמבאפה טוטי אמבאפה רגיל, ובהגנה לשים ואן דייק, זה לא חכם, זה לא חכם לעשות את המהלך הזה, ועדיף פשוט לשים את כל הכסף שלך בשחקני התקפה. זהו. השחקן הבא שלנו זה דייוויס טוטי, ודייוויס טוטי אני שם פה בניגוד לוואן דייק, עכשיו שימו לב איך אני לא סותר את עצמי, בניגוד לוואן דייק, דייוויס טוטי יכול לשחק גם בקישור האחורי, זה אומר שיש לו עוד תפקיד שיכול לשחק לו, לא רק בעמדת המגן, הוא יכול לשחק גם קיצורי משמאלי למשחקים קשים, מרוב שהוא מהיר וטוב וסיומת מעולה, כידרו טוב, תרוץ על הקו ויוציא לכם את הרוחב, אז שונה מוואן דייק פה, ביחס למה שהוא נותן הוא שווה את הכסף, שווה לקנות אותו, שווה להיות איתו בגלל שהוא כל כך מגוון בעמדות, שימו לב להבדל בינו לבין שאר שחקני ההגנה, כי הוא לא בהכרח שחקן ההגנה, הוא יכול לשחק עוד ועוד עמדות, דייוויס הזה פשוט פלץ, אין לי מה להגיד יותר, ובואו נעבור לבן אדם הבא. כאן הבא שלנו זה פלשבק רונלדו 87, שים אותו פה, ניתן דעה למה. יאי, יחזבו עם הפלשבק הזה, באמת הם החלישו אותו מאוד מאוד מאוד, הוא אמנם היה מאוד זול, חשבו שזו תחלופה לרונלדו 92, זה לא. סבבה, זה לא תחלופה לרונלדו 92, רונלדו רגיל עדיין יותר טוב מהקלף הזה, לא משנה מה, הוא עדיין יותר טוב מהקלף הזה, זה קלף, אתה לא יכול לשחק איתו בחוד, אתה יכול לשלוח אותו רק לקו, וזה גם היה קלף זמני, זה קלף שהחזיק רק למשהו כמו חודש במשחק למי שעשה אותו, וזהו, זהו, אין יותר מה להרחיב עליו, תחזבתי ממנו מאוד, לא שציפיתי לכל כך, אבל הוא היה מאכזב אוברול, ואחד מהסיכויים שהכי פחות נהניתי לצלם בגלל הרמה של הקלף, התעזבתי מ-EA בקט. קלף הבא שלנו זה הולך להיות וויין רוני, שרוני יהיה ברמה הזאת של טוב מאוד, כי זה עדיין קלף שאתם עדיין משתמשים. SBC טוב, לא יקר, לא עכשיו הכי זול בעולם, מבחינת לינקים הוא סבבה, אפשר לחבר אותו, זה אנגלי, זה טוב, סיומת טובה, CDM טוב, חלוץ, מי שבלי סקילים, לא יודע איך אתה בלי סקילים, אבל אפשר לשחק איתו לונג שוט טייקר טוב מרחוק, וקלף טוב אוברול, קלף טוב מאוד אפילו, לא קלף טוב, יותר טוב מרובן וכל אלה, ואני חושב שזה המקום האידיאלי בשבילו. בואו נעבור לשחקן הבא. השחקן הבא שלנו זה הולך להיות מסי, מסי טוטי במעולה, לא יכול להיות בהכי טוב שיש בגלל שאין לו את הסקיל, הוא תקוע, אין מה לעשות, הוא פשוט תוקע את ההתקפה בהרבה מאוד מצבים, ואני אחד השחקנים שהכי יודע לשחק עם מסי, והשנה פשוט אם אין לך תסכיל למעלה זה כאילו אתה באיחור, לא בזמן, לא מתקע, לא עושה בזמן, לא עושה בזמן שום דבר, אתה מעכב את ההתקפות שלך, ועדיף לך שכל ההתקפה שלך כמה שיותר יהיו עם חמש סקיל, שיט, או שאתה יודע, יש להם תאריך המוסף, שתולים או טובים לינקיד וכאלה, ומסי לא מחפה על הדברים האלה,
מסי זה גם לא שחקן שאתה שם אותו באגף לדעתי, רוב שהסיומת שלו טובה, אתה או שם אותו בקם או בחלוץ, ושם זה עמדות שלדעתי צריך 5 סקיל. מאוד מאוד יקר יחסית, עלה איזה 2 משהו, שקניתי אותו עלה איזה 4, עכשיו הוא איזה 2, 1 משהו, לא שווה את הסכום הזה בשום צורה, קלף מאכזב מאוד השנה, פשוט המטה לא מתאימה למסי השנה, זה לא כמו שנה שעברה. בואו נעבור לשחקן הבא. טוב, השחקן הבא שלנו זה הולך להיות ג'יימס, וג'יימס הולך להיות ב... כך שניסיתי אותו עוד ועוד משחקים, הוא הולך להיות בהכי טוב שיש, כי הוא באמת בעלה מצוין. לא יקר, עושה את העבודה, שחקים איתו בהפלות, זה אומר הרבה, לא צריך יותר מלהסביר את זה, שבן אדם שאתה יודעים, אם הוא צריך להיכנס להפלות, להעיף בלמים אחרים, ולהיות חלק מההרכבים של פרויים, זה אומר הרבה. אני אישית מהחוויה שלי איתו בהתחלה חייב להיות כנה, ולא כזה, כאילו, קצתי לרעה, ואז עשיתי עוד ועוד משחקים איתו אחרי שהעליתי את הסרטון, ונהניתי ממנו מאוד. טוב מאוד, מהיר מאוד, זריז מאוד, והוא בהכי טוב שש, כי זה גם ביחס למחיר, גם ביחס ללינקים, גם ביחס זמן שהוא יכול להחזיק. עד עכשיו אפשר להשתמש בו בכיף, ובואו נעבור לכאן הבא. כאן הבא זה סובוסליי, וסובוסליי הוא קלף טוב מאוד. הוא לא יהיה במעולה, סיבה פשוטה שהוא קשה לשלב אותו לינקית, סיבה פשוטה שהוא היה מאוד יקר באותו זמן שסיכרתי אותו, זה בעיקר הסיבות. מבחינת קלף נטו אני נהניתי ממנו מאוד, יפתיע אתכם, כל בינתה מרחוק שלו זה גול, סיומת מאוד מאוד טובה לקלף כזה, לא ציפיתי בכלל, אבל אני אישית נהניתי מאוד, לא מצטער שקניתי אותו, היה לי כיף לסקר אותו. בכללי השחקנים האלה שהם בטוב מאוד ומעלה זה שחקנים שנהניתי מהסיקור שלי איתם אוברול, וסובוסליי היה אחד מאלה. ובואו נעבור לשחקן הבא, כי יש לנו באמת עוד הרבה. השחקן הבא זה R9 Prime. R9 Prime, אי אפשר לשים אותו במעולה, כי יש לו כל מה שצריך, יש לו את ה-5-5. אבל, טוב, אז אם הייתי שם אותו כמובן בטבלה ולפי סדר, אז הוא לא היה לפני קריסטיאנו לצורך העניין, והוא מאוד מאוד יקר, לא שווה את הסכום בשום צורה לפי דעתי, והקלף אפילו שיבוא אחריו זה יהיה קלף ששווה יותר, ואני אדבר עליו יותר בחיוב. אני בכללי לא מעריץ גדול של R9, חושב שפלה נגיד, לצורך העניין רונלדו טוטי, אמבפה טוטי יותר טוב ממנו, אני לא חושב שהוא טוב לגיימפליי בארץ, הוא קלף אדיר, מצוין, אי אפשר להגיד שלא, אני פשוט חושב שיש יותר טובים, אבל זה עניין של, זה כבר עניין של מי יודע לשחק עם מי, כי לצורך העניין פלמן משחק איתו ממש טוב, לצד שני הוא משחק עם קריסטיאנו לפי דעתי, אני כאילו משחק עם קריסטיאנו יותר טוב מאשר שהוא משחק עם R9. וזהו, בואו נעבור לשחקן הבא שלנו. השחקן הבא שלנו הולך להיות קיליאן אמבפה טוטי, שהוא בהכי טוב שיש, חוויה שלי איתו הייתה מצוינת, הוא היוצר מצבים הכי טוב במשחק, מאוד מאוד פשוט, היוצר מצבים הכי טוב שיש. מה זה אומר? זה אומר שאיתו הכי קל ליצור מצב, הכי קל לבצע איתו את הפעולה שתגרור את האש, שחקנים אחרים יצטרפו למהלך בגלל הדריבל שלו. בגלל שהדריבל שלו כל כך שונה מכל השאר, ההשתלטות שלו, הפרסט טאץ' היא הכי טובה מכל השאר, זה מאוד קל לייצר איתו מצבים. סיומת חבל שהיא לא ברמה של קריסטיאנו, חבל מאוד, יש לו סיומת עדיין מאוד מאוד טובה, פשוט לא הכי טובה שיש, אבל עדיין מצדיק את המקום הזה, גם המחיר, לא חושב שהשנה בכללי כזה הגזימו איתו. עולה 6-7, לא עכשיו כזה מוגזם לפי דעתי, ברור שלכאלה שאין להם כסף זה מוגזם, אבל לפי דעתי זה לא כזה מוגזם עליו. זהו, בואו נעבור לשחקן. השחקן הבא שלנו, ואני אשים אותו בטוב מאוד, אני חושב שהרבה לא יסכימו איתי ואני אגיד לו שהוא מעולה, וזה פאטי. אני אוכל את הסיכור שלי איתו, לא נהניתי מהקלף, לא יודע, לא התחבר לי שם משהו, אולי זה המשחקים ששיחקתי איתם, אני מודה, לא שיחקתי איתו יותר משחקים מאז הסיכור. לא בדקתי אותו עוד פעם לראות אולי טעיתי, אני אומר מה שאני ניסיתי איתו, אני בטוח שאחרים פה נתנו לו את המעולה לפי דעתי, אבל משהו שם היה לי חסר, לעומת סאקה שלא היה חסר לי כלום, ופאטי היה חסר לי, הוא גם היה מאוד מאוד יקר, ומשהו שם לא התחבר לי איתו, לא יודע, אם זה הסיומת, משהו בדריבל הרגיש לי לא הכי חד שיש, לא יודע, לא ראיתי גם הרבה אנשים באמת בחול נוגעים בו ומשחקים איתו כל הזמן, ועם סאקה כן ראיתי טיפה יותר, לצורך ההשוואה בין שניהם, ובואו נעבור לשחקן הבא. השחקן הבא שלנו הוא אל שראוי, ואני מתלבט עליו מאוד, אל שראוי מהחוויה שלי איתו, אני לא חושב, שראוי, הלוואי והיה לי משהו בין מעולה לטוב מאוד הזה, אבל אל שראוי אני חושב שהוא קלף, קלף מעולה, אני כל כולל הכל, גם פה אני חושב שיהיה ויכוח בין המעולה לטוב מאוד הזה, אבל כן, הגיוני, הוא בתחתית של המעולה, הוא טיפה יותר טוב מסובוסליי וכל אלה, חוויה טובה הייתה לי איתו, קלף טוב, קלף שעד עכשיו לדעתי יש כאלה שמשתמשים בו, אבל
מה ששונה באל שראוי לעומת דעתי פליקס, מאנה וכל אלה, זה קלף שאפשר לשים אותו ב-SBC, כרגע כי עוד מעט הולכים לצאת הטוצים וכאלה. קלף טוב, קלף טוב מאוד, כאילו, יודעים, יש פה דרגה של טוב מאוד, אבל קלף מעולה ביחס לשאר מי ששמתי. אם הייתי יכול לשים אותו עוד דרגה אחת מתחת, הייתי עושה את זה, דרגה ביניהם, כאילו בין המעולה לטוב מאוד הזה. אבל אין פה דרגה וזה מה שיש, זה מה שבחרתי, ובואו נעבור לבן אדם הבא. עכשיו איתו זה נגיד קל, כי איתו ממש נהניתי מכל החוויה של איתו, וזה סאקה, קלף מדהים. אם הוא היה זול יותר, נשפע לכם שהוא הכי טוב שיש, כי הוא קלף מדהים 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 לקו, באמת קלף מדהים, רוצח, סיומת מטורפת, באמת סיומת מדהימה יש לו, פיזי מאוד, חבל שאין לו את החמש סקיל, שזה עוד משהו שמוריד ממנו, אבל קלף טוב, מאוד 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 מאוד, ואפילו, אתם יודעים, מעולה כמו שאתם רואים פה. ובואו נעבור לשחקן הבא. הקלף הבא שלנו הולך להיות השחקן מדורטמונד, ריינר נראה לי, ריינר, אני מקווה שאני אומר את זה טוב. הוא יהיה בטוב, הוא בחינם, שזה משהו שאתה לא יכול להתאכזב בקלף שהוא בחינם, אתה לא יכול להתאכזב בגלל זה, הוא אוטומטית רמה מעל שאר השחקנים ששמתי שם. הוא סבבה, זאת המילה, פשוט סבבה. מעברון, ככה אני קורא לקלפים האלה, קלפי מעברון, קלפים של מעבר לפני שיפורים בקבוצה, משהו כמו של שבועיים, שלושה שבועות, הקלף הזה אמור להיות בהרכב שלכם, לא מעבר, אם כן אתם בבעיה רצינית. ובואו נעבור לקלף הבא. קלף הבא שלנו זה מהפרומו של הוואט איף, וזה רוברטו פררה. רוברטו פררה יהיה בטוב, עוד פעם, הוא לא בטוב מאוד, הוא לא בלבל של כל אלה, הוא לא היה מהסיקורים שנהניתי לצלם עכשיו, לא איזה משהו יוצא דופן, והוא גם לא היה מאכזב, הוא היה בסדר, כי הוא היה מאוד מאוד זול, אני חושב שהוא עלה פחות מ-100,000, אז אתה לא באמת יכול להתאכזב מקלף כזה, אני גם לא חושב שהרבה מאוד אנשים הביאו אותו באמת לקבוצה שלהם, זה לא המצב, ואוברול, אוברול של הכל כולל הכל, הוא בטוב, ובואו נעבור הלאה. עכשיו אנחנו הגענו לפה לדיאטה, דיאטה קלף התחתית של מעולה לדעתי. דיאטה זה, אני אסביר גם למה. דיאטה זה קלף באמת שמשחקים איתו בהפלות, וזה אומר הכל, וכנראה שיש בו מה שצריך, והוא חילוף טוב, אין מה לעשות, הוא חילוף טוב, חילוף שעושה בלגן אם מכניסים אותו, הוא סיומת טובה יש לו, אם לומר את האמת, והוא עושה בלגן, קלף שעושה בלגן, קלף שאתה לא אוהב לראות נגדך, וזה אחד מהדברים שאני שמתי לב בנושא הזה על הקלף הזה. זהו, זה נראה לי גם מפתיע די אנשים עם המעולה וטוב מאוד פה, אבל הוא בתחתית של המעולה, קלף טוב, עושה בעיות, ובואו נעבור לקלף הבא. עכשיו הגענו לקלף הבא, והקלף הבא זה מורלס. מורלס יהיה כאן. אני חושב שדיאטה טיפה יותר טוב מהמורלס הזה, המורלס הזה גם יקר בצורה מזעזעת, לא שווה את הסכום הזה בשום צורה, יש קלפים שהם טיפה פשוט פזרו בחירים שלהם, ויש פה כאלה שאני שמתי אותם כאילו טיפה לקראת הסוף שלהם, ומורלס כן, הוא טוב מאוד, לא יכול להיות קלף מעולה, פשוט לא מהחוויה שלי איתו, המחיר גם מאוד מאוד קריטי, ו... זהו, הקלף הבא שלנו זה מרטנס, מרטנס גם יהיה פה, מרטנס גם יהיה בטוב מאוד, חוויה לא הכי טובה מהצילום איתו, לא סבלתי לצלם איתו, סיומות טובות יש לו, לא קלף שאני אישית הייתי מביא לקבוצה שלי, חייב להיות אמיתי, אבל הוא עושה את העבודה, הוא נותן את הגולים שצריך, הוא עושה את הבעיות שצריך שהוא נכנס מהספסל, הוא עושה את העבודה, אין מה לעשות, ובגלל זה הוא יהיה שם והוא לא יהיה בטוב או מאכזב, כי זה לא המצב וזה מרטנס. ויאללה, כאן הבא של הירוגים האלה, זה הולך להיות סנצ'ו. סנצ'ו זה קלף, שהוא גם פה, וזה קלף שאני אישית לא רציתי לסקר עליו, וזה אתם, הרבה מאוד צופים לכם שיגעו אותי, תעשה עליו, תעשה עליו, תעשה עליו, תעשה עליו. המחיר שלו עצבן אותי מאוד, והבנתי מהר מאוד למה. משהו בסיומת לא כזה אהבתי, הדריבל מעולה מצוין, בגלל זה הוא לא יהיה בטוב והוא לא במאכזב כי הוא לא שם, אבל משהו בסיומת לא מספיק, משהו בוויק פוט לא מספיק. לצורך העניין הוא מאוד דומה לסטרלינג, ואתם תראו שסטרלינג אני אדרג אחד מעליו, בעיקר בגלל שלסטרלינג הוסיפו את ה-4 וויק וה-5 סקיל שלא היה לו, וזה קלף מאוד מאוד טוב, וה... דריבל של סרלינג עוד יותר טוב על הקלף הזה, אז בכלל כאילו אתה מרוויח פה קלף מדהים. זהו, קלף סבבה, לא שווה את הסכום. בוא נעבור לאדון קקה. קקה זה יהיה קלף כאן. קקה זה הקלף, הוא טוב מאוד אבל מהכי טובים. אפשר לשים אותו גם במעולה, באמת שאפשר, אני מעדיף שלא, פשוט הוא יהיה בהכי טוב של הטוב מאוד. בגלל הדעה העיקרית,
המחיר. רק המחיר. אם הוא היה טיפה יותר זול, הוא פשוט במעולה, אוטומטית, בלי לדבר אבל, אבל הוא עולה ארגזים של כסף, וזה לא שווה את הארגזים האלה של כסף. בגלל זה אני לוקח את זה בשכלול, ומוריד אותו טיפה למטה. נהניתי מאוד לצלם איתו קלף מדהים, אבל לא... אתה לא תביא את קקה מומם. אתם מבינים מה אני אומר? זה קלף שמוצאים בחבילה או משהו כזה, אתה לא קונה את הקלף הזה, וזאת הסיבה שהוא פה, ולא עוד טיפה יותר למעלה. פנדר זה קלף שמשחקים איתו בהפלות, וזה יהיה קלף שהוא הכי טוב שיש. בתחתית אומנם, כי אני לא כזה אהבתי עליו, אבל הוא... אי אפשר להתווכח עם זה שמשחקים איתו בהפלות, לא יכול להתווכח עם זה. גרם לאנשים קוד בכספים, הביא אותם להישגים הכי טובים. הוא מאוד מאוד זול, הקלף עצמו, אם אתם נכנסים לסטטים שלו פנימה, ממש ממש טובים. אני לא יכול להתווכח עם זה, זה כמו ג'יימס, החוויה שלי איתו הייתה גם אוברול קלף מצוין. הוא לא סתם במקום הזה, ואני שמח מאוד שאני שם שחקני הגנה גם בהכי טוב שיש. שם מאוד לתת דעה על שחקני הגנה, אם הוא הכי טוב שיש, אם חסר לו, מה לא חסר לו. כי זה הרבה בקטע של האינטרספשן, הזמן תגובה, המהירות, הפיזיות, הגובה, אבל... פנדר זה שחקן שצריך להיות פה, ואם אתם לא מסכימים, כמו שאמרתי, תראו למטה, תכינו את הטבלה שלכם, תתייגו אותי, תפו נעבור לדניס ברקאם. עכשיו אני אתן את הדעה שלי, רובכם ישימו את דניס ברקאם פה. אני, בגלל שזה אני, עוד פעם, זה אני, אני יודע איך לשחק איתו, אז אני אשים אותו כאן, ואני לא עכשיו יאיך, עשר מודעות מוחלט והוא הכי טוב שיש, כי הוא לא. גם פה זה גבולי, אבל אני שם אותו באחרון. לא, אתם יודעים מה, הוא לא באחרון, אני יודע לשרק איתו עד לפה בערך. ברקאם פלאף שאני אישית מאוד מחובר אליו מכל הזמן, זה שחקן שאני מאוד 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 אוהב במציאות, ואני יודע איך לשרק איתו, ראיתם את הסיכור לבד, לא צריך להרחיב הרבה, אני יודע איך לתפעל אותו, אני יודע איך לעשות איתו תוצאה טובה, זה קלאף שבהחלט מעכב, אבל אני אישית יודע איך לשחק איתו. זה הכל, יודע מה לעשות איתו. אם צריך, אם אפשר שם שחקנים יותר טובים, כן, בהחלט. אם נאמר רגיל, כנראה יותר טוב ממנו, כן, בהחלט. רונלדו, כל אלה, כן, יותר טובים ממנו. אני יודע פשוט לשחק איתו, זה למה הוא שם. הרבה אנשים כנראה היו שמים אותו בטוב מאוד, אבל זאת הדעה שלי, וזה סרטון שלי, ויאללה. יוסוף עטל! עכשיו זה, יוסוף עטל זה בן הכי טוב שיש למעולה אני ראשון. אני נראה לי אשים אותו ב... יוסוף עטל בהכי טוב שיש מהסיבה הפשוטה שהוא 5-5, מאוד מאוד זול, קל לשילוב, פיניש מעולה, קלף טוב מאוד. מה זה קלף טוב מאוד? קלף מעולה, הכי טוב שיש, יש ליוסוף עטל הזה. התלבדתי בין המעולה להכי טוב שיש, אבל עוד פעם, שחקן ההפלות, שחקן שהביא אנשים לדברים, שחקן שהחליף את קולוקובסקי בכל ההפלה כלשהי שמים את יוסוף עטל. יכול לשחק גם קשר אמצע, יכול לשחק מגן ב-5-3-2, יכול לשחק... חלוץ, יכול לשחק קיצוני, יכול לשחק מלא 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 עמדות, ובכולם הוא יהיה מצוין. אז זה נראה לי קצת לא פייר לשים אותו במעולה, הוא שווה יותר מזה. ובואו נעבור לשחקן הבא. שחקן הבא, שחקן הבא גם יהיה גבוה פה, במחיר שלו, במקום שלו וכל אלה, וזה יהיה אנאטו סנצ'ז. אנאטו סנצ'ז הוא כרגע הקשר הכי טוב במשחק בזמן הזה שאני מצלם את הסרטון, זה הקשר הכי טוב במשחק לפי דעתי, הכי שימושי גם במשחק מבחינת ה-SBC שלו, שהיה זול ברמה מאוד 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 מפתיעה. הייתי בטוח שהוא יעלה את המינימום מיליון, הוא עלה כולה 700,000 אם אני לא טועה, 750 גג, ולאנשים יש דברים בקלאב, אז זה לא באמת 750 לרובם. קלאב שימושי, לינקים, אין בכלל מה להגיד עליו. 5 וויקפוט שהוא גם מסיים גם בימין גם בשמאל, דיומת טובה, יודע לצאת קדימה, אין מה להרחיב על הקלאב הזה, והוא קלאב מדהים. בואו נעבור לקלף. הקלף הבא שלנו זה קלף גם שעה בהפלות, וזה היחיד שאין לי עליו את הטאמנל פה של איתמר שלא מצאתי. איתמר, אני מצטער מראש, אתה תראה את זה. וג'ונס יהיה פה, ואתם תשאלו אותי למה הוא פה ולא במעולה, כי ג'ונס היה כמובן שחקן ששיחקו איתו בהפלות ובטורנירים הכי גבוהים שיש, ועד עכשיו משחקים איתו, וזה לא בושה, והוא ממש ממש טוב. לינקים טובים, SBC זול, ומלא אנשים השתמשו בו. רנאטו עכשיו ווידל טיפה החליפו את הקלף הזה של ג'ונס, אבל אני לא יכול לשכוח את מה שהוא עשה, הוא קלף מדהים. אני אשים אותו במקום האחרון של הכי טובים, זה נראה לי בסדר. אולי טיפה אפשר להזיז אותו עוד איזה מקום שתיים קדימה, אבל לא כזה רלוונטי וקריטי. והוא הצדיק את המקום הזה שם, הוא היה מעולה, ועד עכשיו הוא עדיין הכי טוב שיש ועדיין שימוש. השחקן הבא שלנו זה הולך להיות סטרלינג, וסטרלינג יהיה משהו כמו משהו כאן כזה, טיפה טוב מברקאפ נגיד, תוך העניין. טיבי וסטרלינג זה קלף מעולה, וממש ממש הפתיע אותי לחיוב. קלף
שיכול לשחק בכל העמדות, חסר לו טיפה בסיומת, בגלל זה הוא לא יהיה בהכי טוב שיש, הוא לא הכי זול שיש, הוא עולה מינימום את המיליון. אם לא הסיומת, אם עשה על הסיומת טיפה יותר טובה, הייתי שם אותו בהכי טוב שיש באיזה מקום כלשהו, אבל זה לא המצב שלו, ואני מאוד נהניתי ממנו, קלף טוב מאוד, מה זה טוב מאוד? קלף מעולה. אני יודע שאני סותר את עצמי, אבל קלף מעולה. אני להגיד הטוב מאוד הזה, נהניתי ממנו ממש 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 קלף שימושי טוב, מומלץ. ולא נשאר לנו עוד הרבה, נשאר לנו עוד שתיים למי שנשאר עד לפה, עד כאן, סליחה, ובואו נסיים איתם. אז הקלף עכשיו זה יהיה נרס גם קלף מעולה, כאן כזה, נראה לי פייר, קלף טוב, מאוד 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 אפילו מעולה, כמה שאני שורט את עצמי פה, קלף מעולה מעולה מעולה, לינקים טובים, הלינק הירוק הזה לקליבר זה משהו מטורף. המסקיל חילוף מצוין, מי שפותח איתו גם בסדר גמור, אבל הוא חילוף מצוין, עושה בלאגן, פיניש טוב, שחקן מעולה, לא סתם הוא שם SBC זול ומעולה, לא סתם הוא בדרגה הזאת. ובואו נעבור לשחקן האחרון, השחקן האחרון זה יהיה אדם הטראורי, ואדם הטראורי יהיה ב... הוא גם מעולה, ואני אסביר את הסיבה למה, בגלל העובדה שאפשר לשחק איתו מלא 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 עמדות, אדם הטראורי חלוץ, קשר, מגן, קיצוני. תראו כמה עמדות אמרתי לכם שאפשר לשחק עם הטראורי, הוא מולדת איזה קלף מדהים. סיומת מעולה גם בימין וגם בשמאל, הפתיע אותי מאוד, מי שראה בסיקור, ראה בסיקור. ונהניתי מהקלף הזה ממש, ובגלל זה הוא יהיה במעולה, הוא הצדיק את המקום הזה, מגיע לו. וזהו, באמת נהניתי מאדם הטראורי. זה הסרטון שלנו להיום חברים, אני מקווה מאוד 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 שראיתם עד הסוף ונהניתם מזה. אם נהניתם מהטירליסטים האלה, תרשמו לי למטה אולי עוד טירליסטים שאתם רוצים לעשות, זה לא חייב להיות בתחום הפיפה, אנחנו הגענו לשלב כזה שאפשר לגוון בעוד ועוד ועוד דעות. אני מקווה מאוד שנהניתם מהדעה שלי. וכמובן, כמובן, לפני שאנחנו מסיימים את הסרטון הזה, אם אתם רוצים לעשות טירליסט כזה, אני אשאר לכם קישור למטה לטירליסט הזה, תתאגו אותי באינסטגרם אם בא לכם, ונתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים. יאללה ביי!